مين؟ שלום לכם. אהלן. מה קורה? ילדים שלך? זה לא ילדים. הכל בסדר, תתרחק. אני אל מתרחק. תתקרב אליי. אני לא מתקרב, אני באתי... ילדים שלך? זה לא ילדים שלי, אבל באתי לברר שמשפחה שלהם בוכה, זה ילדים בן אתה מכיר את ההורים שלהם? אני מכיר את ההורים אז שלהם, תתקשר אליהם, חוץ מזה הכל בסדר, תודה רבה לך. אבל מכיר זה ילדים... أنا شو بدي أعمل قلنا؟ ولا شيء راح اروحكم. אבל לא זרקו הבנים איתו, אני מכיר, כל הכבוד לך, זה תפקידך, אני קודם כל, אבל הם... אתה צריך להיכנס משש ולרדת אני מפנים. יודע שזה לא כתוב, אם אתה נכנס בדיוק... אבל אפילו אם ראיתי ילד יהודי, נוצרי, שהוא בתקופה או משהו, אז אני מתערב. לא שאני בחס וחלילה לבד. يا عمي بروحوكم مش راح اسوي لكم شو تخافوش. لا لا بتروحوا يا حبيبي بتروحوا.